סדר יום ברשת ב', עכשיו 19 דקות לפני 10. שלום לשמעון אזולאי. בוקר טוב. סיפרנו את הסיפור שלך בתחילת השעה, אבל אני אזכיר, אתה לקוי ראייה. נכון. אתה התקבלת לעבוד כסייע בגן ילדים, עבודה שאתה מכיר ומנוסה בה. מה קרה? בעצם כתבתי פוסט בפייסבוק שאני מחפש עבודה, לא כתבתי שם שאני לקוי ראייה, ככה להתחיל התחלה נקייה. פנה אליי המעסיק ובעצם הזמין אותי לרעיון עבודה, הגעתי לרעיון עבודה, הוא שם הכניס אותי לגן, אמר לי כך תעבוד עם הילדים. בסוף היום התנסות, ככה הייתה לי ולא תחושה מאוד מאוד טובה, כאילו זה משהו שידר. בעצם יום אחר כך הוא שלח לי הודעה, אנחנו מצטערים שמעון, אבל אנחנו מרגישים שבגלל לקות הראייה שלך זה יכול לפגוע עליך בעבודה, לפגוע לנו בתפקוד שלך, ואנחנו לא רוצים שתמשיך לעבוד אצלנו. ויכול להיות שיש בזה משהו? יכול להיות שזה בעייתי לעבוד עם ילדים שאתה לא רואה מספיק טוב או לא רואה בכלל? תראה, לקות הראייה נולדתי איתה. זה משהו שאני מכיר, זה משהו שנולדתי איתו, אני לא מכיר מציאות אחרת. זאת אומרת שהתפקוד שלי הוא בהתאם לכך. יש דברים שלוקח לי יותר זמן לעשות. יש דברים שבאמת קשה לי לעשות אותם, אבל לפגוע בעבודה, אני לא חושב שזה משהו ש... לא, זה לא פוגע לי בעבודה. עסקת בזה? בשנת שירות? נכון, בשירות הלאומי שלי, שנתיים, וגם עוד לפני זה התנדבויות, ועם אמא שלי שהיא מנהלת צהרון. זה משהו שאני מכיר, זה עולם שאני מכיר, מאוד, מאוד טוב ומאוד אוהב אותו גם. אתה לא נשמע כאילו לקחת את זה קשה מדי, אני חייב לומר. תראה, עבר חודש וחצי מאז, כך שזה כמעט חודש וחצי, כך שאתה יודע, עובר קצת, אבל האלבון נשאר, והפחד הזה של לחפש עבודה חדשה, או האם להגיד שאני לקוי ראייה, זה משהו שתמיד יש. כן, ואתה מחפש דווקא עבודה עם ילדים. כן, אמרו לי, לך תנסה לעבוד במשהו אחר, אולי באמת זה לא מתאים לך, אבל אני לא חושב שאני צריך לזוז מהמטרה שלי. זה מה שאני אוהב וזה מה שאני אעשה, יהיה מה שיהיה. אבל כן ניסית לעבוד בעבודות אחרות וקיבלת תשובות דומות? לא, מעולם לא ניסיתי עבודות אחרות. עבודה עם ילדים זה משהו שתמיד עסקתי איתו. אתה אומר, אתה בחור צעיר בסך הכל, בן 22, נכון? נכון, כן. אני רוצה לצרף לשיחה את אורן הלמן, שלום. שלום, בוקר טוב. מייסד דף הפייסבוק סיכוי שווה, אתה פועל למען אנשים עם מוגבלויות. יש איזה כלל או חוק או משהו שאפשר לעשות בעניינו, שזה משהו שהוא מובן? אני רוצה קודם כל להגיד לך שיש מין, זאת אומרת, השאלה שלך היא שאלה טובה מאוד, האם באמת אדם עם מוגבלות יכול לעבוד עם ילדים? כן, יכול להיות שיש מוגבלות מסוימת שהיא רלוונטית או בעייתית לעבודה ספציפית, ואפשר להבין אולי אפילו את מקום העבודה שיש לו בעיה. לא, אני אענה, התשובה היא לא. התשובה היא בוודאי שהם יכולים, כל אחד מהם, לי יש עובד שהוא עיוור וחרש, נולדה לו ילדה ועכשיו אמור להיוולד לו עוד אחד, והוא מחתל אותם ורוחץ אותם והכל. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין, יש במדינת ישראל ב-14% אנשים עם מוגבלות תפקודית חמורה מגיל 20 ומעלה. זאת אומרת, הם חלק בלתי נפרד מאיתנו. זה שיש אנשים שונים, זה לא אומר שהם לא יכולים לעשות כל דבר, כולל גם לטפל בילדים. דרך אגב, לא השאירו את שמעון בשום שלב לבד עם 30 ילדים, הוא סייע, כשמו כן הוא, הוא אמור לסייע. אני, כאבא לשתי בנות קטנות, מאוד מאוד מוטרד מזה שהן לא לומדות בגן שיש אנשים עם מוגבלות, שהן לא חוות את זה שאנשים עם מוגבלות יכולים להיות הגננת שלהם, הסייעת שלהם, המורה שלהם. זה לא קורה במדינת ישראל. לא, זה כבר ההיבט, זה כבר ההיבט באמת החינוכי, שהוא היבט מעניין אחר של הסיפור הזה. לא, זה היבט חברתי לחלוטין. חברתי, כן, חברתי. הכוונה היא, העניין הזה שיכול להיות שאנחנו מובילים למקום שבו הילדים יגדלו או רוצים שיגדלו בסביבה כמה שיותר סטרילית. שזה נורא והיום. תשמע, תראה, אני לא יודע להגיד לך, אין אנשים בחדר שיושבים ואומרים את זה. זאת אומרת, אין פה איזה מין תיאוריית קונספירציה כזאת, אבל כשאנחנו שומעים את השיפור של שמעון, ואני מכיר אותו גם באופן אישי, כי הסיפור שלו פורסם אצלנו בדף הפייסבוק בסיכוי שווה, הוא פשוט מדהים. אני הייתי רוצה שהוא יטפל בילדות שלי, אתה יודע מה? אני הייתי מאוד רוצה שהוא יטפל, כי הוא הרבה יותר קשור, כי יש לו את היתרונות שלו, דווקא כבן אדם שיש לו מוגבלות בתחום הראייה. האנשים האלה הם אנשים מדהימים, ואנחנו בעצם מפספסים אותם במין, אתה יודע, אפילו לא נותנים לו הזדמנות, כי לא נותנים לו את הסיכוי השווה הזה, פשוט אומרים לו, אתה לא רואה, אתה לא יכול לטפל בילדים. עכשיו, זה סטיגמה. הוא מספר לך פה על הניסיון העשיר שיש לו עם ילדים. אין שום סיבה שהוא לא יטפל בילדים. דרך אגב, הוא צריך להתעקש.
מתבייש לעבוד עם ילדים, והוא יעבוד עם ילדים. אני אין לי ספק שאנשים שומעים אותנו עכשיו ויחטפו אותו. אני אומר שמי שיחטוף אותו גם יקבל עסקת חייו בהקשר הזה. תודה רבה. ובמקומות ציבוריים, משרדי ממשלה, גופים ציבוריים, יש כללים בעניין הזה? עלוב, המצב עלוב. התפרסם לא מזמן מחקר שמדבר על כך שרק 2.2% מעובדי שירות המדינה הם אנשים עם מוגבלות. באוכלוסייה, הסקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מלפני שבועיים קובע שמגיל 20 ומעלה 14% מהאוכלוסייה יש להם מוגבלות תפקודית חמורה. תראה איזה חוסר פרופורציה. מוגבלות חמורה, אתה אומר. חמורה, כן. ומגיל, דרך אגב, מגיל 65 ומעלה זה עולה ל-40%. אחוז ההעסקה שלהם, של אנשים כמו שימון ואחרים, שדרך אגב, תשים לב, על מה אנחנו מדברים פה? שימון עם מוגבלות, מה הוא רוצה? הוא לא רוצה קצבה, הוא רוצה לעבוד. אז יפה, שזה דבר מדהים, איך אנחנו צריכים לחבק אותו ולתת לו את האפשרות הזאת, אבל מגיל 25 עד 54, שאלה גילי עבודה עיקריים, 54% בלבד מהאנשים מוגבלות מועסקים, זאת אומרת, חצי מהם לא מועסקים. אתה יודע כמה כסף המדינה מפסידה מזה? אתה יודע איזה חברה יש לנו? חברה שלא מסוגלת לקבל את השונה, שלא מסוגלת להכיל את האחר. אנחנו, יש עכשיו חוק שבדיוק דנים בו בוועדת העבודה והרווחה, שמחייב את כל גופי הממשלה להסיק משנת 2017 5% אנשים מוגבלות. זה מה שקורה בעולם המערבי הנאור. איפה אנחנו? שיש חובה של 5%. למה היה לי נדמה שהחוק הזה כבר עבר? כי א', כי אתה בן אדם מאוד הגיוני, ולכן זה... לא, כי אני זוכר שהקמפיין כבר רץ כמה זמן. נכון, הוא רץ, והחוק מתקדם, ואלי אלאלוף, שהוא יושב ראש ועדת עבודה והרווחה, מקדם את זה, אבל זה צריך לעבור 3 קריאות, ככה זה קורה במדינת ישראל, אבל אחרי 67 שנים הגיע הזמן שנהיה בתחום הזה, כמו אירופה, כמו ארצות הברית, הגיע הזמן, 67 שנים, זה מספיק זמן. אורן הלמן ושמעון אזולאי, תודה לשניכם. תודה רבה לכם. בהצלחה. כשאתה במינוס, סגור אותו עם אימון ישיר. חייג 7x5, ותוכל לקבל עד 70,000 שקלים לסגירת המינוס בריבית אטרקטיבית. כפוף לתנאי החברה, מימון ישיר. כשאתה רוצה את הטוב ביותר, Best Invest, תוכנית חיסכון מבית הכשרה, חברה לביטוח. האמור אינו מהווה ייעוץ השקעות.